המאמצים לאיתור המטיילים הישראלים בצפון הודו נמשכים, והיום, שלושה ימים אחרי המונסון, יצא למקום סגן שגריר ישראל בהודו, כדי לסייע באיתור מאות הישראלים מנותקי הקשר. השאיפה היא כמובן לעמוד את המצב, לראות האם יש נפגעים או אין נפגעים, ולנסות ככל האפשר לחבר את הישראלים חזרה עם המשפחות בארץ, לפחות טלפונית, ואם לא, אז לפחות להעביר את השמות, כדי שההורים יוכלו לנשום ולקדם איזושהי הנחת רווחה. מזג האוויר הסוער הוביל להצפות, שיבושים בדרכים וקריסת תשתיות חשמל ותקשורת. כמה מהישראלים כבר הצליחו לחלץ את עצמם מהאזור. הבנו שאנחנו בסוג של אירוע, אבל לא הבנו כמה הוא הולך להיות חמור. ראינו את ההרס, הנהר שם הרס חצי מהגשרים, שטף מכוניות. כמובן שהיו גם כמה מקומים שאיבדו את חייהם. כל הדרכים הרוסות, הגשם והמונסון ממש הרס הכל, ובגלל שלא היה כזאת סופה כבר 40 שנה, אז גם לא יודעים מה הצפי. כל הזמן אומרים לנו יום יומיים, ואנחנו באמת לא יודעים איך זה יתקדם. הדרך היחידה שלנו לצאת מפה זה לצאת לדלי, ואו לטוס למקומות אחרים, או לטוס בתוך הודו. מדובר באזור פופולרי בקרב ישראלים, רבים מהם בטיול שאחרי הצבא. יש בתי חב"ד שבאמת עוזרים ועושים עבודה מופלאה, וככה מרכזים את כל הישראלים ביחד, ואנחנו מקבלים עדכונים שכרגע לא ידעו על אף נהדר ישראלי. Mm-hmm. חשוב לי לציין שהמזג האוויר כאן הוא קיצוני, זאת אומרת אנחנו חווים פה 4 עונות ביום, שזה דבר משוגע ויפה, אבל גם מפחיד. אחר הצהריים נותרו עוד כ-230 ישראלים שדווחו למשרד החוץ, אך טרם נוצר עמם קשר. יותר מ-150 כבר הותרו גם באמצעות חברות הביטוח. כאן צוות מגן, אנחנו בדרך מדלי, מפלסים את דרכנו בצפון הודו במטרה להגיע למנאלי. אנחנו נערכים לעוד כמה חילוצים מורכבים יותר, שידרשו ככל הנראה חילוצים מוסקים וצוותי שטח במקומות שהישראלים טיפה יותר מבודדים. לפי שעה לא ידוע על ישראלים שנפגעו במונסון, והתקווה היא שכולם יאותרו בריאים ושלמים ביממה הקרובה.